שבת שלום, פרשת כי תישא. הדבר הכמוס בכי תישא, הקשה בכי תישא. מדוע אהרון הכהן השתתף בעשיית העגל? ונביא שלושה פירושים שניתנו על ידי חכמינו. הפירוש הראשון, שאהרון השתתף כדי לאחר, כדי למנוע. אמר, תביאו את הנזמים ואת כל הדברים היפים שלכם, הכסף הזהב שלכם. חשב שלא יביאו, מחר נעשה חג להשם, לא היום, בינתיים אולי משה רבנו יגיע. פירוש השני, אהרון הכהן לא רוצה להיפרד מהעם כשהעם חוטא. הוא איתם גם בגובה וגם כשהוא נכשל. הבין שאם היה מתקיים נגד העם והעם היה הורג אותו, לא הייתה סליחה לעם ישראל. ולכן עשה איתם, ואז יש תירוץ לעם ישראל. מה אתה רוצה מאיתנו? אהרון אמר לנו כלום. רבי יהודה הלוי לא קיבל את הפירוש הזה, ואומר הוראה הפוכה, שהוא רצה, פרוע הוא, אומר הפסוק, הוא רצה לגלות מי בעם ישראל באמת מאמין ומי הוא רק צבוע. אז הוא גילה את מי עם ישראל, את הקומץ, זה לא קומץ קטן, אבל סך הכל זה לא היה כל העם שעבדו עבודה זרה. ומשלושתם נלמד ערך גדול. צריך מצד אחד לעשות הכל כדי למנוע, לפעמים אפילו ברמימות. וצריך גם לפעמים לשתף כדי לשתף, כי עם ישראל הוא עם אחד, אי אפשר שניפרד חלקים חלקים. ויש גם עניין גדול להיות נאמן להשם בלי גבולות. כל השלושה פירושים מביאים אמת, חלק מן האמת. והאמת הכוללת הם שלושת הפירושים ביחד. שבת שלום לכולם.